שמי עופרה איינמר, אני בחברה בצוות הפרויקטים של סיסטמטיקס, שותפה להתקנה, הפעלה, פיתוח מערכות, הדרכה, הטמעה, כל מה שצריך. בהרצאה הזאת אנחנו נתמקד בנושא של קבלת החלטות באמצעות GIS. לפעמים אנחנו משתמשים ב-GIS רק להציג את המידע, רק פשוט לראות אותו על גבי המפה וכבר לקבל ממנו תובנות. אבל בהרצאה הזאת אנחנו רוצים גם לדבר על ההחלטות והתהליכים שה-GIS מעורב בהם ואיך הוא עוזר לנו. ואם נתת פה טיפה נימה אישית, אני הרבה שנים עסקתי ב-BI, ומי שמכיר, BI כל המהות שלו זה קבלת החלטות. וכשבאתי פה לסיסטמטיקס ודיברתי עם המנהלים שלי, ניסיתי להסביר להם כמה זה קרוב BI ו-GIS, שאני לא כזאת רחוקה מהתחום. אז הנה, כדי לסגור את המעגל, היום אני מנחה את ההרצאה שעסקתי בדיוק בנושא הזה. ההרצאה הראשונה שאנחנו נדבר עליה עוסקת באיתור שטחים מתאימים להקמת טורבינות רוח. התחילו להקים בארץ טורבינות רוח ויש איזושהי חשיבה כוללת לאיתור השטחים המתאימים. יש בזה הרבה מאוד שיקולים וכמובן שהמרכיב הגיאוגרפי הוא מכריע ודומיננטי. ואת ההרצאה תעביר אפרת בן עטר. בבקשה. טוב, שלום לכל מי שנשאר. אני מדברת גם בשמו של שמוניק, שלא יכל להגיע. ואני אנסה בעשר דקות לתת לכם סקירה קצרה על העבודה שעשינו, עבודה מאוד מעניינת לדעתי, שבעצם עזרה לנו לאתר שטחים פוטנציאליים להקמות של טורבינות רוח. טוב, על פניו טורבינות רוח, אחד מהסוגים של האנרגיות היותר ירוקות, יותר ידידותיות, יותר טובות שאנחנו אמורים לקדם בתור גוף רשותי. גם ניצול של אנרגיה זמינה, זולה, פתרון זול, הקמה של טורבינות רוח לא עלות יקרה יותר מדי, פחות פליטת מזהמים, וכל הסיבות הירוקות והטובות שאמורות להרים את הפרויקט הזה למעלה. אבל אם נכנסים קצת יותר לעומק, אז רואים שהמצב לא כל כך פשוט. קודם כל אנחנו מדברים על המשאב הזמין שהוא רוח. מדינת ישראל לא בכל מקום יש את הערכי סף המינימליים כדי להתחיל לתפעל את העסק. בנוסף, אזורים שהם פתוחים היום הם בעצם האזורים הפוטנציאליים להקמת הטורבינות, וצריך לקחת את זה בחשבון. דבר אחד זה לקחת אזורים ולהקים בהם את הטורבינה, דבר אחר זה לחשוב על קווי הולכה ליעדים הפוטנציאליים, יש לזה משמעות אקולוגית, יש לזה משמעות כלכלית, צריך גם לזה לשים את הדעת. על הפן הסביבתי, הנופי, זה כבר עניין סובייקטיבי, יש כאלה שרואים בזה הפרעה, יש כאלה שרואים בזה משהו דווקא יפה, אבל על הנזק הניכר בפן האקולוגי, לעטלפים ולעופות, כאן אין עוררים. השקף הבא ממחיש קצת את הנקודה האחרונה שדיברתי עליה. מדינת ישראל, כמה שאנחנו כל כך קטנים, אנחנו נמצאים במיקום מאוד מאוד אסטרטגי מבחינת ציר נדידה. כמעט בכל חודשי השנה יש מעלינו נדידה של ציפורים, ומכל כיוון אפשרי מגיעים אלינו, וזה משהו שצריך לקחת אותו ככה בחשבון. מה אנחנו עשינו בעבודה שלנו? העבודה שלנו התמקדה בשני פנים. גם בפן תכנוני סטטוטורי וגם בפן אקולוגי, כשנקודת המוצא שלנו הייתה אטלס הרוחות, שבעצם מראה לנו מבחינת מיפוי בארץ איפה אנחנו יכולים בעצם להתחיל לעבוד. הפן התכנוני הוא חישוב שכבר הסתיים, אפשר כמובן לשנות, אפשר לשפר, אפשר לדייק, אבל הפן הזה הוא מאחורינו, וכרגע הרשות מתמקדת בפן האקולוגי. אוקיי, כמו שאמרתי, שכבות הבסיס, אטלס הרוח, שכבות סטטוטוריות שאני תכף אציג את המפות שלהן, והפן האקולוגי, נתונים של עופות והטלפים. הגרף הבא, סליחה, ממחיש בעצם את המורכבות של העניין. אנחנו מדברים על מהירות ממוצעת שנתית של מינימלי, זאת אומרת, כדי להתחיל באמת ולתפעל את העסק, מדובר על מינימום של 5-6 מטר לשנייה. לרוח זאת קוראים רוח מסחרית. כשהערכים, גם בעולם, מדברים על רוח אפקטיבית רק מעל 8-9 מטר לשנייה בממוצע ארצי. אם אנחנו פורסים את הנתונים שקיבלנו מהשירות המטאורולוגי מבחינת מפות הרוח בישראל, אפשר לראות
זה פחות או יותר מקביל למה שראינו קודם, רק בצבע אחיד. אפשר לראות שהרוח הראשונה, האזורים בהם יש רוח מסחרית מעל 5 מטר לשנייה, כמו שאמרנו, מדובר על 9,220 קילומטר רבוע, ואם אנחנו באים לבדוק על כמה מדובר מבחינת שטח, מבחינת היקף שטח על רוח אפקטיבית, שבעצם הטורבינה, ההפעלה של הטורבינה הופכת להיות אפקטיבית, מדובר על פחות מ-50 קמר בלבד. משהו שצריך ככה לשים לנו בדור דגל אדום. נקודת המוצא שלנו, למרות שקיבלנו את השכבות בסיס האלה מהצוות הבין-משרדי לטורבינות גדולות, נקודת המוצא לא הייתה איפה המתחמים הפוטנציאליים. המתחמים האלה הם פרי של כל יזם ויזם, יש לו את האינטרסים שלו, יש לו את החישובים שלו מאחורי הקלעים. אנחנו יצאנו מנקודת הנחה, ובעצם הכוח של הניתוח שעשינו הוא בעצם מחשבה בשילוב של כמה אנשי מקצוע ברשות ובפריסה של כמה שיותר שכבות של, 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 של ידע, של רקע, של ניתוחי שטח כדי לנסות להבין איפה בעצם עלולים להיות אזורים בעייתיים שבהם הייעוד של הקרקע שלהם עלול להגביל את הבנייה של הטורבינות. אוקיי, אז השכבה הראשונה שטחי אש, מתוקף היותה שטח צבאי, יש עם זה כבר בעיה. השנייה, השכבות השניות היו קומפילציה של תוכניות מיתר ארציות, תמ"א 14/22, 35 מרקם עירוני וחופי ו-35 מרקם מכלול נופי, שבהם גם יש בעיה וצריך לשים על זה את הדעת. נכנסנו עוד פנימה לתוכניות מיתר מחוזיות, כשהיהודי קרקע העיקריים שהתייחסנו אליהם היו יהודי קרקע שהם בעייתיים מבחינת בנייה, לא כל התמ"א, לא כל התמ"א מסליחה. עוד פן נוסף שנכלל בחישוב זה היו שכבות שקשורות לתעופה התקבלו מרת"א, רשות תעופה אזרחית, גם מגבלות של בנייה בשדות תעופה, גם נתיבי טיסה של אווירונים זעירים. עוד משהו שנכנס בפן הזה של התשתיות היו אזורים שמועדים לשריפות חוזרות. הנתונים נלקחו מלוויין מודיס בשיתוף של נועם לוי מהאוניברסיטה העברית. בעצם במחשבה שיש בעיה שאתה בא לחוות שריפות מהאוויר, יש לך בעיה כאן באזורים שהם מועדים לשריפות, אתה צריך לחשוב איך זה מסתדר עם ההקמה של טורבינות באותם אזורים, ובעייתיות של קרבה לקווי חשמל עילי. שכבות נוספות כמובן שמורות וגנים, כאן לא צריך להרחיב. ושכבה נוספת שהיא לא רשומה בצורה ממש רשמית בשום מקום, אבל בכל העולם מתייחסים אליה, וזו הגבלה של אזורי יישוב. אין קו אחיד בעולם, יש מדינות שהם לקחו באפר של 500 מטר, מדינות שלקחו באפר של קילומטר, מדינות שלקחו באפר של 2 קילומטר, אנחנו בחישוב שלנו בדקנו כמה וכמה וריאציות ולקחנו את התחום המינימלי. זאת אומרת, הבאפר שלנו היה 500 מטר מתחום יישוב. הכלים שהשתמשנו מהפן הטכנולי לא היו מסובכים יותר מדי, בעיקר הכוח היה לפרוס כמה שיותר מידע, וכמה שיותר יהודי קרקע שיכולים באמת לתת לנו את התמונה. נבנתה קומבילציה, המיפוי בפנים נעשה באמצעות אפדייט, כדי שלא תהיה כפילות וכדי שכל שכבת יהיה לה סדר חשיבות שלה. ובעצם אחרי שעשרנו את הקומבילציה, באנו לראות איזה פוטנציאל של אזורים נשארו לנו בארץ. אין כל כך הרבה לפרט על השקף הבא, ברור שהוא בעייתי, אבל הוא נותן לנו בעצם את המורכבות של העניין. זה התוצר של החישובים של הקומבילציה בפן התכנוני. עוד לפני שהכנסנו בכלל את הבעיה האקולוגית, ואם אנחנו באים, חוזרים רגע לאזורים שהיו פוטנציאליים מבחינת רוחות, זה משאיר לנו בערך הכמותי, הרוח המסחרית שאני מזכירה היא 5 מטר, מינימום של 5 מטר לשנייה, נתן לנו 1,365 קמר, והרוח האפקטיבית, כאן אסור בכלל להזכיר, בסך הכל 7 קילומטר רבוע. ברור שיש כאן בעיה וצריך לשים את זה באמת נגד העיניים. זה הערכים כמותיים, אנחנו נדלג על זה. אוקיי, זה הפן התכנוני, הסטטוטורי. הפן האקולוגי, כמו שאמרתי, הוא עובדים עליו ממש בימים אלו, ייקח עוד קצת זמן עד שיהיו בו תוצאות שאפשר יהיה להציג אותם, אבל קצת ככה כדי לתת לכם טעימה. אם אנחנו מתייחסים לבעייתיות של הרופות, שברור שיש כאן התנגשות די רצינית עם טורבינות בגובה בינוני וגבוה, הנתונים שמהווים בסיס למיפוי, הם נתונים שהגיעו מחוקרים כלל עולמיים, גם ישראל וגם מחוץ אלינו, בטווח של למעלה מ-10 שנים, והם מעובדים במעבדה של אקולוגיה של תנועה באוניברסיטה העברית, ומפוענחים גם ב-GIS, נעשה עליהם ניתוח מאוד מקיף.
כשהתצפיות היחידות הרלוונטיות שנלקחו הן כמובן בגובה תעופה של עופרת עד גובה של 200 מטר. מעבר לזה זה כבר פחות מפריע לעניין של הטורבינות. עוד פן אקולוגי זה היה נתונת אלפים, שגם הם ידועים בתור יונקים שהם מאוד מאוד בסכנת, מאוד מאוימים מהטורבינות. השלב הראשון של האלפים היה יצירה של שכבה שהיא נתנה לנו אתרי משכן, לא אתרי כינון, אתרי משכן של האלפים, עם סיווג לרמות של רגישות בהתאם לרמת רגישות של האתר. זה לא נתן תמונה מספקת, אז עלינו עם סעד אחד למעלה, ובעצם נבנה, פותח מודל מאוד מורכב, ששותפים אליו המון אנשים, כמו שאתם רואים, גם בתוך הרשות, גם מחוץ לרשות, שבעצם המודל הזה משתמש בתוכנת מקסן, למי שלא מכיר, תוכנה שנותנת מיפוי של אזורים פוטנציאליים, אתם מכניסים אליהם מספר פרמטרים סביבתיים, אתם אומרים למה אתם רוצים לחפש, והיא נותנת בעצם מיפוי של אזורים פוטנציאליים להימצאות של המשתנה הספציפי שרציתם לחפש. אנחנו עשינו את זה בכל המינים של האלפים שנמצאים בארץ, והכנסנו לשם את הפרמטרים הסביבתיים שחוקרים של האלפים הצביעו כרגישים ביותר לאלפים. הרצנו כמה וכמה הרצות את המודל, ומה שהתוצר זה, שוב, זה תוצר ראשוני יחסית, אנחנו עוד מאבדים אותו ומנסים לשפר אותו. המפה הזאת מראה לנו אזורים פוטנציאליים להימצאות מיני האלפים. זה חיבור של, לכל מין של האלף נוצרה מפה משלה, מפה משלו, סליחה, והחיבור הכולל נתן לנו את סך כל הפוטנציאל להימצאות של מיני האלפים בארץ. ככל שכן, ככה יש יותר האלפים. ברקע שמתי את המתחמים של הטורבינות, רק כדי שתראו פחות או יותר על מה אנחנו מדברים מבחינת ההתמודדות. פה אני אעצור, כי הניתוח האקולוגי, כמו שאמרתי, הוא בדרך. לאן אנחנו ממשיכים? הפן התכנוני עומד בצד, מחכה לשילוב שלו עם הניתוח האקולוגי. את המודל הזה אנחנו רוצים לשכלל ולייצר מפה של רגישות גם לאלפים וגם לעופות, יכול להיות שבשלב מאוחר יותר היא תשוכלל ביחד, ובעצם לחלק את המדינה לגריד שכל ריבוע ייתן לנו ערך רגישות מסוים, בהתאם לפוטנציאל ההימצאות של מה שאנחנו, איזה מין שנמצא בפנים. ואז זה מסמך שאפשר להגיש אותו למתכננים או ליזמים, ולהגיד להם, עצרו רגע, כאן יש אזור שהוא פוטנציאל, שיש לו רמת רגישות גבוהה, אנחנו לא מוכנים להקים שם טורבינות, ואזורים אחרים אפשר לתת יותר אור ירוק. הנקודה השלישית בניתוח האקולוגי עדיין עוד לא התחילה, אז אני לא ארחיב עליה כרגע. ובעצם הרעיון הוא לקחת גם את הניתוח התכנוני, גם את הניתוח האקולוגי, לשלב אותם ביחד, ולנסות למצוא מקום אופטימלי אמיתי, לא מקום שמונה על ידי יזם זה או אחר, עם האינטרסים שלו, אלא מקום באמת אופטימלי לטורבינות רוח, כדי שנוכל לעשות כאן משהו באמת טוב. עד כאן. תודה רבה. המצגת השנייה שמיד יציגו לנו עוסקת בנושא של פיתוח סביבתי. כשאנחנו באים לקנות דירה או בית בשכונה חדשה שמוקמת, יש לנו את הסעיף הזה של פיתוח סביבתי, שבצורה עקיפה משפיע על עלות הבנייה ועל עלות הבית. אז בהרצאה הזאת של משרד הבינוי והשיכון, אנחנו בעצם נבין מה עומד מאחורי אותו מונח וממה הוא מורכב. אז בבקשה, יוסי ארד. מה שהעברת לי. אוקיי, שלום לכולם, יש לי 10 דקות. ההרצאה תתחלק לשתיים, 5 דקות אני אסביר מה זה עלות פיתוח ו5 דקות אני אסביר איך יוצרים שיפועים מבחינת GIS. מי שירצה יותר פרטים, אני פשוט ירוץ, מי שירצה יותר פרטים, שיצור איתנו קשר באמצעות איתמר ונוכל לספק יותר פרטים. נתחיל. המערכת שלנו מוגדרת כמערכת לקבלת החלטות. היום אני אגע בתהליך אחד של הבנייה בפיתוח, הפיתוח זה דבר גדול, אני אגע בפרוסה מאוד מצומצמת של הפיתוח, שזה ניתוח הקרקע ואיך הוא משפיע על מחיר הדירה. בגדול, ככל שהפיתוח
יותר גדול, יותר גבוה, העלויות יותר גבוהות, זאת אומרת מחיר הדירה יותר גבוה. נורא, נורא פשוט. תהליך הבנייה של יצירת שכונה, עיר חדשה, מתחילים באיתור קרקע. השלב הבא זה תכנון, בסוף שלב התכנון יש לנו תב"ע בתוקף, ואנחנו, אחרי שהתב"ע בתוקף, מבצעים איזשהו תהליך של תכנון מפורט לביצוע. פיתוח, שרק אותו אני אסביר היום. השיווק, בנייה, שיווק משווקים את הקרקע לקבלנים, בנייה, הבנייה של, הבנייה של הבניינים למגורים ומוסדות ציבור, ורישום הקרקע בטאבו, רישום בתים משותפים וכו'. אני לא אסביר הרבה יותר מדי, מה שחשוב לי לראות למטה, שלמעשה ה-GIS הוא הכלי שנותן במסך אחד, מסוגל לתת תמונה מלאה של כל התהליך. אז תהליך הפיתוח. אוקיי, מה שאתם רואים כאן כרגע זה ניתוח קרקע של ראש העין. אתם רואים פה טבעות, יש פה שש טבעות בראש העין, A, B, C, D, E, F. הצבעים בירוק, זאת אומרת שהשיפוע של הקרקע הוא שיפוע נמוך, אתם רואים את זה בטבלה, ואדומים זה שיפוע גבוה. תזכרו את הקטע הזה, יש פה איזשהו שיפוע גבוה, ותראו מה ההשלכות של הדבר הזה. למעשה פה, אני מקווה שאתם רואים, זה החיבור של השכונות החדשות לראש העין הישנה. אנחנו, חלק מניתוח השטח זה להפיק את הטבלאות האלו, שאומרות כמה אחוז מהשטח באיזה שיפועים, יש פה למטה אחוז השיפוע התלת-ממדי ואחוז השיפוע הדו-ממדי, אנחנו בעיקר מתייחסים לנתון הזה, יש פה את השטח וסטטיסטיקה של אחוז סטיית תקן. בגדול השיפוע משמש לכמה החלטות במהלך, למעשה הנתונים האלו שאתם רואים פה זה go no go לפרויקט. ככל שהשיפוע יהיה מעל 20 ומעלה, זה אומר שבמקרים מסוימים זה no go לפרויקט. זאת אומרת, פה לא נבנה. זה אחד. שתיים, הניתוח של הקרקע משמש את המתכנן לדעת איפה לשים את הבתים הגבוהים, איפה את הבתים הנמוכים, איפה יהיו הכבישים, מוסדות ציבור וכדומה. זה כלי מצוין המתכנן לתכנן. נושא שלישי זה נושא של סבסוד. באזורי ספר, בפריפריה, הפיתוח הוא, יש לו מרכיב מאוד מאוד גדול במחיר הדירה באזורים האלו, ובהתאם לזה המדינה מסבסדת. למעשה המדינה מסבסדת את הפיתוח במקומות האלו על מנת שהדירה תהיה מחיר ריאלי לדיירים. נושא רביעי זה נושא של אגרות והטילים. אנחנו היום עושים עבודה עם משרד האוצר לקבוע מה האגרות וההטילים שמותר לכל עיר לגבות בגין אגרות ביוב, מים וכדומה. והפרמטר הכי מרכזי בגביית האגרות הוא ניתוח השטח ולמעשה הנתון הזה. של השיפוע. פה זה ניתוח שיפועים של דרום אלעד. אתם רואים פה תב"ע של דרום אלעד. אתם רואים את כל האזור הזה. כל האזור הזה פשוט מקפיץ את העלויות של פיתוח האתר. למעשה צריך להקים פה קירות תמך, והקירות תמך הם הדברים שמייקרים את, את הפיתוח. זה לדוגמה פיתוח באפולה, אתם רואים כמעט ואין פה עלויות, הפיתוח פה הוא מינימלי, השטח ישר, אין פה בכלל משמעות לעשות ניתוח שיפועים, כי זה שטח פלטו. אני פה אסביר לכם בגדול קצת מה זה פיתוח, לא אכנס יותר מדי לפרטים. יש פה, בשלב ראשון פיתחנו את אתרים A ו-B ואת הכביש האורקי, הכביש האורקי. פה זה כביש 5, פה זה כביש 4-4, יש פה כביש אורקי שנסלל מכביש 5 לכביש 4, שאמור לשרת את כל השכונות באלעד.
בגדול אני אראה לכם את החוזים, מה שאתם רואים שסך הכל העלויות פה זה בערך 225 מיליון שקל, יש פה תשלומים לחברת חשמל, לרשות הטבע והגנים, רשות העתיקות, מקורות, עיריית ראש העין, יש פה קבלנים שהסתרתי את השם שלהם, אבל מה שתשימו לב זה פה ביצוע גשר שבזי, רק ביצוע גשר שבזי, זה בסביבות 22 מיליון שקל. ראש העין, כן. אם אמרתי רע, סליחה. באתר רשות מקרקעי ישראל ניתן לראות את הפיתוח, זה לדוגמה עלות פיתוח לבניית 47 יחידות דיור, הקבלן צריך לשלם 7.185 מיליון שקל רק עבור הפיתוח, לא עבור הקרקע, על הפיתוח בלבד, זה לדוגמה. אם הייתי לוקח את הפעולה, אז הייתם רואים שהפיתוח של הפעולה זה משהו בסביבות חצי מיליון למתחם של 20 יחידות דיור. אז ככה נראה הפיתוח, פה קצת תמונה יותר מתקדמת של הפיתוח. אתם זוכרים את הגשר שדיברתי, אז פה פשוט לבנות גשר, רק לבנות את הגשר זה 22 מיליון שקל. אוקיי, תהליך יצירת השיפועים, אני עובר לשלב הבא של ההרצאה, זה למעשה GIS שמעניין את כולם. כעיקרון אנחנו לוקחים את קווי הגובה, מתחמים אותם, באמצעות 3D Analyst אנחנו יוצרים את החישוב של השיפועים. אפשר לעשות את זה גם באמצעות Spatial Analyst, אנחנו החלטנו שאנחנו עושים את זה עם 3D Analyst, יש עוד דרכים לעשות את זה. האינפוט שלנו זה קווי הגובה, יש פה קווי הגובה, בדרך כלל אנחנו עושים את הניתוח שיפועים מסמך הממ"ג, אבל ככל שהמדידה תהיה יותר מפורטת, פה לדוגמה, לקחנו אותו שטח עם מדידה יותר מפורטת, אז פשוט המספר שנגיע אליו יהיה יותר מדויק. שנייה. פה יש לנו את הפוליגון של השטח שאנחנו רוצים, אנחנו לא רוצים את כל השטח, אנחנו רוצים לחשב שיפוע רק של הטבע הזאת. חוזרים פה. טוב, זה לא עובד בצורה הזאת. טוב. פשוט זה לא עובד לי הדבר הזה פה, אבל לא משנה. מה שאנחנו עושים באמצעות ה-3D, אנחנו יוצרים, ה-3D באמצעות פקודת טין, יוצר משולשים של הקרקע, אתם רואים את המשולשים שנוצרים פה, של האזור. השלב הבא, אנחנו למעשה מנתחים את המשולשים ולמעשה מחשבים את המדרג של השיפועים. המדרג הזה נקבע על ידי מהנדסים, הם החליטו שזה המדרג הנכון לצורך חישוב השיפועים, ואנחנו מחשבים את כל הטבלה שהראיתי בהתחלה. אוקיי, זה פחות או יותר, תודה רבה.